גיא ודנה, זה הזמן להוכיח שאתם זוג מנצח. אוי, טוב, זה קל. שונאת לשטוף כלים. זה מוקיר אותי, זה עושה לי פוביה. גיא אלוף, הוא מאוד טוב בשטיפת כלים. בתוך הבית הוא יותר אישה. סיימתי את הכלים. מעולה, גיא, זה היה נכון הראשון. מה השני, אתה הולך לכביסה. יותר מזה שאני שונאת כביסה, כשאנחנו אורזים, הוא אורז לי את המזוודה. כי אני אומרת לו, מאמי, אני לא סובלת לקפל, אני לא יודעת איך לארוז. ותמיד הוא אומר לי, מה הבעיה? ואת רואה אצלו פלס, פלס. מאמי, שלא ייגע בלכלוך. סיימתי עם הכביסה. אתה לא יודע אם זה היה נכון או לא. זה בטוח נכון. ואתה צודק. מה הבא שלך? אמי שלי, איך אתה רץ? פורסט גאמפ. תשמע, אין לנו תריסים בבית. זה נראה לי כמו משהו שאת מאוד שונאת. אם ככה זה נראה, אז אני שונאת את זה ברמות. איך, ככה תריסים מתלכלכים? לא, לא יודע. איך! איתי, זה נכון? זה נכון! היה לי ברור שגיא מפציץ את המשימה הזאת, כי זה כאילו כתבו את המשימה לגיא. כי לא רק שהוא חולה ניקיון בסדר, הוא גם כופה את המחלה הזאת עליי. טוב, גיא, עשית את זה מושלם. בוא אלינו, עצרו את המסוע, כל הכבוד. מרי, זה כזה אלוף. גם יש לו פיגורה של אלילי יווני. לא, יש דבר כזה? יש יופי כזה? בבון יווני. אליל ביטוני שלי. דוק שלי. חתיך. דנה, את רוצה לספר לו כמה השקעת פה? 39,000 שקלים. הייתי צריכה לשים עולים.